שלום ברוכים הבאים למצגת ולהרצאה של מוצר של אפליקציה פריימקר uh, מהמוצר תקן פלוס לי קוראים דימה או דימיטרי בריקמן אני מנהל פיתוח אחראי על אפליקציות אחראי על תקן פלוס ונושא של ההרצאה הזאת כפי שהדברתי זה פריימקר פריימקר זה כלי להכנת, uh, להכנת uh, מסגרות uh, עם הקורדינטות, עם חטא צפון, עם סרגל קנה מידה, עם מפת מפתח, uh, בתוך העותקת. בעיקר זה למפות כמובן, בדרך כלל זה הולך למפות. אז בואו נעבור להרצאה ונראה איך אנחנו עושים את זה. להגיע לפריימייקר אפשר דרך תפריט תקן פלוס, ישר פריימייקר, או דרך האייקונים של פריימייקר, או הריבונים, אני מעדיף לעבוד בריבון. בוחרים פה, יש פה אונליין טרנינג את הפדייט שאתם יכולים לקחת ולראות את ההדרכה טיפה יותר, יותר עמוקה ממה שאני עכשיו הולך להעביר, אבל בדרך כלל גם מספיק מה שאני עכשיו הולך להראות לכם. פרייממייקר, אוקיי? אנחנו מחליטים קודם כל באיזה מסגרת אני רוצה להשתמש, כן, okay? נניח A3 им стрип. Бази и едута нахновдим, метр. Яшкамуана в шаутле акдира, они ракатимашу кая. Базик на мида. Онлайн-тренинг, обдай там мида, нихули, когда я снял хелп или кабель, избирал мами Дубар. Вы вставьте бортер. Вставьте. Аниме Макем из Гарретт. Аниме Макем каха. וזהו, מה שקיבלנו, קיבלנו מסגרות עם המספר, סך הכל זה ריבוע, שזה פה, זה מה שאנחנו רוצים לראות במפה. פריימקר, בתוך חלון, יש פקודה שנקראת קריאייט פריימס. קריאייט פריימס, אני בוחר, בלי לחשוב אפילו, אני בוחר הכל, אבל הוא מתייחס רק למסגרות שלנו. אני מחליט אם אני רוצה משבצות, אם לא משבצות, אם אני רוצה מרחק, איזה מרחק אני רוצה בנה, קורדינטות, אם אני רוצה חץ צפון, סרגיל קנה מידה, מפת מפתח, רשת קורדינטות, קנה מידה של מפת מפתח, יחס למסגרת, ומה אני רוצה לעשות? אני יכול לעשות לייעוד חדש או מולטי לייעוד, מולטי לייעוד אני בונה לכל פריים הלייעוד שלו, חדש זה פשוט לכולם זה אותו דבר, אז קודם כל בואו נתחיל מזה בוא נעשה מולטי. בוא נעשה לא מולטי, בוא נעשה אחד לכולם, אחר כך נראה את מולטי. אומרים אוקיי. אוקיי. הוא מרגיש שיש פה בסטריפ נתונים, אלפון אומר אם אני רוצה למלות אותם, אני אומר כן, נו, לא, ממלא משהו. איפה אני רוצה למקם uh, מפת מפתח? סרגל uh, חטא צפון וגם סרגל קנה מידה כמה קליקים ואנחנו קיבלנו הכל יש לנו פה רשת קרדינטות יש לנו פה מפת מפתח לכל אחד מהם ויש לנו פה סרגל מימי קנה מדי ומאוד חשוב כמובן ה-Layout שזה הפנימי uh, בואו נראה איך אנחנו יכולים להגדיר הפריים החדש פריים החדש בואו נעשה קונטרל Z אני תמיד אומר ש... מאוד חבל שבחיים אין כפתור קונטרל Z אצלנו יש אבל בטחנה יש Uh, ונכנסים לפריימייקר ובונים המסגרת החדשה. Okay. Uh, uh, אז אני רוצה לעשות משהו כמו uh, uh, מסגרת uh, נניח דמי ל 3 אבל שיהיה לי אפשרות למתוח אותה. בוא נבנה מסגרת חדשה מה זאת אומרת למתוח? ניו. אני אומר לו טסט. טסט אחד. גובה, רוחב, שימו לב, אני רשמתי עכשיו 400 ו-273. יש פה הגדרה שאני יכול להגדיר free value, זאת אומרת שאני יכול למתוח את זה, אז 400 כמובן, ב-40-400, ביחידות במילימטרים בנייר, זה מה שאנחנו מקבלים אחרי קנה מידה. אם אני רוצה, ומאוד חשוב, 400 על 273 זה מסגרת פנימי, זה לא כולל שוליים, אוקיי? Okay. אני יכול לבחור איזה מסגרת אני רוצה לקחת ולהצמיד אותו, סטריפ uh, סליחה, סטריפ זה בלוק שיש שם נתונים, ומאוד חשוב, אני צריך לדעת איפה הסרשן פוינט של הבלוק הזה Uh, נניח בבלוק הזה, אינסטרסן פוינט, בצד ימני, שמאלי, uh, uh, לח... סליחה, uh, למטה. אם אני אומר לו אופן, אז זה מאוד חשוב, הוא מוכן לזה. ובאיזה נקודה, אני מחבר אותו לפריים שלי, אז זה bottom right, זאת אומרת, נקודה שמאלי לנקודה ימני, אוקיי? בתם רייט, אומרים אוקיי. Okay. ומכניסים אותו. אותו דבר, אני מגדיר אותו גם זווית, אבל הבדל שאני עכשיו יכול לעשות, למתוח אותו ולהגדיר כמה, איך אני, איך אני רוצה. אז בואו נגדיר אחת, שתיים, נו. בואו נעשה עכשיו, שיהיה משהו, שיהיה לפה. לפה גם. קריט פרים, בוחרים הכל. ופעם אני לא רוצה, אני רוצה מולטי לייאאוט, זאת אומרת כל אחד מהם יהיה בלייאאוט שלו, מולטי לייאאוט. שאלה לגבי הנתונים, אז אומרים אוקיי, איפה אני רוצה למקם מפת מפתח, כרגע זה מספר 1 חטא צפון וסרגל קנה מידה. אז אתם שמתם לב שאנחנו קיבלנו ארבע לייאאוטים החדשים, כן? עם השם של מסגרת דפוקטיביה, כן? Okay. שאני יכול לשבת ולהשתמש איתו. אם אני רוצה להעביר לייאאוט ל... אה... מפייפר ספייס... מפייפר ספייס אז משתמשים פונקציה חיינגספייס, זה של ההעתקה, בוחרים כל האוויקטים ומרים אותם מפייפר ספייס ל-model אוקיי? ועוד דבר אחד שאני רוצה להראות לכם, אז בואו נעשה עוד פעם קונטרל z פריימקר. והראשון uh, יש דבר כזה נקרא פרי סייז. פרי סייז זה אני uh, פשוט סתם רוצה להכניס uh, מסגרת ביד חופשי, אז אינסרט פה אינסרט. נוסף בורדר אני מגדיר את זה פה כמובן אין אפשרות להגדיר סטריפ כי אנחנו לא יודעים ושימו לב אני פשוט קובע מסגרת שאני רוצה לקבל נו נניח ככה create frame במקרה הזה רק מפת מפתח רק מסגרת חד וקיבלנו הכל עם הרשת קרדינטות עם הכל ההגדרות. תודה רבה, תודה רבה שהייתם איתנו ותסתכלנו איך, איך עושים מסגרת בעזרת פריימקר, בש... זה אפליקציה של מוצר תקן פלוס